שלום וברכה. היום במסגרת שיעורי ההלכה שלנו אנחנו נעסוק בדין מצוות השבת אבדה. מצוות השבת אבדה, שהיא אחת מהמצוות שמייחדות את עם ישראל, שיש להם את המושג הזה שבין אדם לחברו, לא כל דבר שאתה רואה שהוא מושלח ברחוב, אתה יכול להרשות לקחת אותו, להכניס אותו לכיס. יש עניין שאולי איזה אדם, חבר שלך, איבד את הדבר הזה. לכן באה התורה ומצווה אותנו בכמה וכמה פסוקים וציוויים על העניין הזה של מצוות השבת אבדה. כותבת התורה שאם אתה רואה אבדה, השב תשיבם, יש לך חיוב מצוות השבת אבדה. יתרה מכך, אומרת התורה, גם אם אתה הולך ברחוב, אתה רואה איזה משהו חפץ מסוים, אתה אומר לעצמך, מה פתאום שאני ארים את זה? מה אני צריך להסתבך ולהכריז ולחפש את הבעלים שאיבד את זה? אומרת התורה, לא תוכל להתעלם. אתה רואה דבר כזה, צריך להרים אותו ולדאוג שתהיה פה מצוות השבת אבדה. יתרה מכך, מובא בגמרא, כך נפסק גם בשולחן ערוך, בהלכות אבדה, חושן משפט, סימן רס סמך ב', שאדם שראה אבדה, אבדה שהוא מחויב לקחת אותה ולהכריז עליה, והוא לוקח את האבדה הזאת לעצמו, בפרט לפני שהבעלים של האבדה התייאשו מהאבדה, האדם הזה גם עובר על איסור גזל, לא תגזול, חוץ מזה שהוא עובר על איסור לא תוכל להתעלם, וגם יבטל את המצוות עשה של השבת אבדה. בהגדרה של מצוות השבת אבדה, אנחנו מוצאים בפוסקים, בראשונים, בשולחן ערוך, שישנם כמה גדרים. אם אתה רואה איזה חפץ מסוים, שבחפץ הזה יש סימן בגוף החפץ, אנחנו נראה בהמשך מה זה הגדרה של סימנים, וגם אתה מבין שהחפץ הזה זה לא שהבעלים השליחו וזרקו אותו, לפעמים אדם לא רוצה משהו, זורק אותו מהבית. לא, אתה מבין שכנראה החפץ הזה הוא נפל לבעלים, וגם לחפץ הזה יש שווי, לפחות שווי פעוטה, זה לא דבר שלא שווה שום דבר. לדוגמה, אדם שמוצא מחט, או עד ששווה 30-40 אגורות, אז זה אנחנו לא אומרים שיש מצוות השבת אבדה. אז אם יש את כל הפרטים האלו שהזכרנו עכשיו, שיש ערך לחפץ הזה, וגם ניכר שהבעלים לא זרקו אותו, וגם אתה רואה שיש סימן לחפץ, אז כמובן שיש סימן, אנחנו אומרים שהבעלים לא התייאש ממנו, ואתה מחויב לקיים מצוות השבת אבדה. איך מקיימים מצוות השבת אבדה? אז בגמרא מובא מסכת בבא מציעא, יש פרק מיוחד על מצוות השבת אבדה, פרק אלו מציאות, שמכריזים בבית הכנסת, בבית המדרש, שבדרך כלל כל האנשים מתאספים להגיע לבית הכנסת, לבית המדרש, אז מכריזים, אתה בא ואומר, אני מצאתי חפץ מסוים, כמובן שאתה לא מפרט מה, ואתה אומר, מי שיכול לתת לי סימנים מובהקים בגוף החפץ, איפה שהוא איבד את החפץ, אז הוא יקבל את האבדה. וגם, אם אתה מוצא אבדה באיזה מקום, בחנות מסוימת ברחוב, אז ראוי, אם יש שם איזה עמוד או משהו, לתלות מודעה, ואתה רשום את המספר טלפון, שמי שאיבד את זה, שיתקשר, ועל פי הסימנים שהוא ייתן, אתה תחזיר לו את האבדה. מובא בשולחן ערוך, שאדם שמצא אבדה, כגון אדם שהיה בחוץ לארץ, והוא מוצא אבדה במקום שרוב האנשים, רוב רובם של האנשים שם הם גויים, אז אין עליך חיוב לעשות מצוות השבת אבדה. התורה כותבת אבדת אחיך, דווקא מי שהוא יהודי. ואפילו שייתכן שיש פה אדם יהודי שהוא איבד את הדבר הזה, אבל כיוון שהיהודי הזה יאמר, ודאי, גויים מצאו את זה, מה פתאום שיחזירו לי, אז הוא מתייאש. אז לכן אתה יכול לקחת את זה לעצמך. אבל כותב השולחן ערוך, אם יבוא איזה יהודי וישאל אותך אם אתה מצאת את החפץ הזה, אפילו שבעיקרון, מעיקר הדין זה שייך לך, אבל לפני משורת הדין, ראוי, אם אתה רואה שהאדם הזה בא ונותן לך סימנים, אותו יהודי שהחפץ הזה עבד ממנו, אז ראוי ונכון, לפני משורת הדין, להחזיר לאותו יהודי. בכלל, אם גוי איבד משהו מסוים, פורש בשולחן ערוך שלא צריך להחזיר לגוי. אדרבה, אדם שבא ועושה מצוות השבת אבדה לגוי, הוא בכלל לא עושה מצווה, ייתכן שהוא עושה פה אפילו איסור. אבל מובא במדרש, המדרש מספר על רבי שמעון בן שטח, שהיה אחד מגדולי התנאים, שהוא פעם אחת קנה מגוי אחד חמור. לאחר שרבי שמעון בן שטח שילם לגוי ולוקח את החמור, פתאום הוא רואה שיש שרשרת שתלויה על החמור, בשרשרת הזאת יש מרגלית, אבן טובה. ישר רבי שמעון בן שטח שלח את התלמידים שלו שיקראו לאותו גוי. התלמידים אמרו לו, רבנו, שמה אתה צריך לקרוא לגוי? אין חיוב מצוות השבת אבדה, אמר להם תקראו לאותו גוי. ואז אותו הגוי הגיע לרבי שמעון בן שטח, שאל אותו, אתה בחמור שמכרת לי, היה איזה משהו מסוים על הצוואר? אמר לו, כן, הייתה שרשרת עם מרגלית, חיפשתי אותה. אז רבי שמעון בן שטח אמר לו, הנה בבקשה, קח אותה. אותו הגוי שראה את זה אמר, ברוך השם אלוקי ישראל, רק היהודים, יהודי שמקבל דבר כזה, כל אדם מהשורה לוקח ישר את הדבר הזה, מכניס אותו לכיסו. אבל יהודי שהקדוש ברוך הוא ציווה אותם במצווה הזאת, רק הם מסוגלים לעשות את הדבר הזה. אז לכן מובא בשולחן ערוך, שאם אתה מוצא אבדה של גוי, ואתה רוצה להחזיר את האבדה, לגרום לקידוש השם, במקרה כזה, אז אתה יכול לעשות דבר כזה. אדרבה, זה אם הדבר הזה יגרום לקידוש השם. עוד אנחנו מוצאים בהלכות אבדה, הרי חילקנו שתלוי אם אתה מוצא חפץ שיש בו סימנים, לבין אם אתה מוצא חפץ שאין בו סימנים. לדוגמה, אתה הולך ברחוב, אתה רואה ברחוב כמה מטבעות מפוזרים,
אז כמובן שמטבעות מפוזרים זה לא נקרא דבר שיש בו סימן, יש לנו הרבה סוגי, הרבה שקל, הרבה סוגים של מטבע של שקל, הרבה סוגים של מטבע של 5 שקל, זה לא נקרא סימן מובהק, סימן מיוחד, בפרט שהמטבעות האלה מפוזרים, ואנחנו יש לנו כלל, שאדם שהוא כל הזמן יש לו כסף בכיס, הגמרא אומרת, אדם ימשמש בכיסו. אדם שנעלם לו כסף, נופל לו כסף מהכיס, הוא ישר מרגיש, כי כל הזמן אדם שם לב מה קורה עם הכיס שלו. אז לכן הבעלים פה התייאש, ואין סימן, אז אתה יכול לקחת את הכסף הזה לעצמך. כל זה דווקא איפה שאתה מוצא מטבעות מפוזרים. אבל אם אתה מוצא את המטבעות האלו שמונחים במקום מסוים, מה שנקרא בלשון הגמרא והשולחן ערוך, דרך הינוח, אז אסור לך לגעת את זה. לדוגמה, אתה נכנס לבית הכנסת, רואה מטבעות מונחים, אז ייתכן שמישהו הניח אותם עכשיו פה, והוא יצא לרגע והוא יחזור. אז לא נראה שמישהו שכח אותם, כמעט שאתה רואה שהם מונחים. בפרט אומרת הגמרא, אם אתה רואה שהמטבעות האלו מונחים בצורה מסוימת, המטבע הגדול למטה, המטבע הבינוני באמצע, והמטבע הקטן למעלה בצורת מגדל, אז זה גם נקרא סימן. אתה לא יכול לקחת את המטבעות האלו לעצמך. יש פה עניין של סימן, אתה צריך להכריז עליהם. אבל אם אדם מוצא שטרות של כסף, כותבים הפוסקים, בפרט שיש פה 3 שטרות של כסף, שהם מחוברים ואגודים אחד עם השני, אז פה להרבה פוסקים, כמו שרואים בשולחן ערוך, חושן משפט, סימן סמך, צריך להכריז עליהם. לא דומה הדין של מטבעות שמפוזרים, לדין של שטרות של כסף שהם אגודים ביחד, בפרט שיש פה 3 שטרות. יש פה סימן, אתה יכול לשאול אותו כמה שטרות עבדו לך. יש פה יותר מ2. אם היו רק 2 שטרות, אז אם הוא יגיד לך 2, מה אומרת? אתה אמרת לו שטרות, אז הוא אומר, מיעוט רבים, זה לפחות 2, הוא ניסה את מזלו. אבל 3, זה כבר מראה שהוא יודע באמת מה עבד לו. כמו כן, אדם שמוצא אבדה, הוא צריך לשמור על האבדה, ואסור לו להשתמש באבדה. ואדם, רואים בשולחן ערוך, שהשומר אבדה יש לו דין כמו שומר שכר, כמו אדם שהפקעת אצלו משהו, שהוא שומר לך על כך בשכר. אז הוא מחויב טוב טוב לטפל באבדה. אבל אם זה דברים, שאם הוא ישיר אותם אצלו, עד שאתה תגיע, הדברים האלה עלולים להיפסד, הדברים האלה עלולים להירכב, אז רואים בגמרא שהדין שהוא יכול למכור אותם בשוק, ולהניח את הכסף שלהם בצד, עד שיבוא בעל האבדה. זה במקרים שזה עלול להיפסד. הדברים שהם לא עלולים להיפסד ולא להירכב, ובפרט דברים שהבעלים אתה תמכור לו אותם, אפילו תביא לו כסף ומאוד יצטער, הוא רוצה את הדבר הזה, אז אתה מניח אותם בצד. אין בזה שום הפסד, לא לך ולא לפירות. כמו כן, אדם שבשביל לקיים מצוות השבת אבדה, הוא יצטרך להפסיד כסף, אז מובן בגמרא, שאם האדם הזה בא, בפרט שאתה נמצא פה, אתה הבעלים של האבדה, הוא בא ותורך להציל את האבדה שלך. לדוגמה, אחד מהחפצים שלך, אנחנו רואים שהשליחו אותו לים, והוא עומד לעבד בים, או החמור שלך טובע בים, והוא אומר, אני אבוא ויציל לך, זה גם כלול במצוות השבת אבדה, והוא יכול להציל את הדברים שלו, אתה צריך לשלם לו שכר טרחה לפחות. ואם הוא אמר לך, תשמע, אני יש לי אפשרות להציל את החפץ שלי, אבל אני אציל את החפץ שלך שהוא יותר יקר, אז אתה צריך לשלם לו, אם הוא בא ועשה איתך תנאי, או עם הבעלים של האבדה, או עשה תנאי עם הבית דין, אז אתה צריך לשלם לו את כל הסכום של הדבר שהוא הפסיד בגללך. זה לגבי העניין של מצוות השבת אבדה, הוא צריך להוציא. גם בשביל לפרסם את השבת אבדה, אם זה כרוך בהוצאות כספיות, האדם לא מחויב. מחויב לתלות פתקים, לתלות מודעות, להכריז בבתי כנסת באותו אזור. אבל לבוא ולהוציא הוצאות כספיות, זה אין עליו חיוב של לקיים את המצווה של השבת אבדה. עוד מובא בשולחן ערוך, שגם אם הילדים של האדם, הבנים שלו, אפילו אשתו מוציאים האבדה, האבדה הזאת שייכת לאבא, שייכת לבעל. למה? יש לנו כלל, כל מה שקנתה אישה, קנה בעלה. וגם שהילדים הקטנים, בפרט שזה ילדים שמוכלים, האבא זן, מפרנס אותם, הם נמצאים בבית, אז זה מדין הכרת הטוב. חכמים תקנו שהילדים שמוצאים מציאה, כסף או מה שלא יהיה, שלא צריך להכריז עליה, אז המציאה הזאת שייכת לאבא. מדין הכרת הטוב, אבא אומר להם, אני זן, מפרנס אתכם, דואג לכם לכל, ושאתם מוצאים מציאות, אתם לוקחים את זה לעצמכם. לכן קבעו חכמים שבמקרה כזה הם צריכים להכריז את להעביר את המציאה הזאת שמצאו לאבא, או אישה מעבירה את זה לבעלה. צריכים לדעת שבכלל מצוות השבת אבדה, מובא בגמרא ובשולחן ערוך, כל פעם שאתה רואה איזה יהודי שעלול לגרם לו איזה נזק, בין בקרקע שלו, בשדה שלו, בבית שלו, ואתה יכול לגרום ולהציל את אותו דבר, אתה מחויב. דוגמה, אתה רואה איזה שריפה, אתה צריך ישר להזיק את המחבי האש, או שאתה רואה שזה מצב של נער שעומד לשטוף, אתה יכול לגדור, להעמיד שם משהו, לעצור את זה, אתה מחויב. מדין מה אתה מחויב? מדין מצוות השבת אבדה. כמו שאם אתה מוצא חפץ ששייך לחבר שלך, לפעמים שיש בו סימן, יש את כל התנאים שהזכרנו לפני כן, אתה צריך להרים אותו ולהחזיר אותו, שלא יהיה הפסד לחברך, אז זה עוד אין שאר דברים שעלולים לגרום להפסד של החבר שלך, בין אם זה הבית שלו, בין הקרקע שלו, החפצים שלו, אתה מחויב לבוא, לעזור, לסייע בכל האפשרויות שעומדות לרשותך. כן, היום סיכמנו, תפצטנו את הדינים הקשורים למצווה, הנעלה והנשגבה הזאת, מצוות השבת אבדה.